עוזר לגמרי, פרצה מלחמת העולם השלישית. זאת אומרת, זאת אומרת, חייבה כל דבר צריך לנושא. תורת הכיוס. אבל רגע, זה עוד דבר קטן. את יודעת למה חשוב שזה מסודר? כי כל דבר צריך להיות מושלם. מי החליט שרק זה צריך להיות מושלם? כל דבר צריך להיות מושלם. או, כל או כלום. זאת אומרת, מצד אחד אפשר להגיד, הכל חשוב. כל דבר חשוב. כל דבר צריך להיות פיקס. מצד שני אפשר להגיד, שום דבר לא חשוב. מה זה משנה? שתהיה מלחמת עולם השלישית שלא יהיה עולם. מה יכול להיות? מקסימום, אנחנו חוזרים למצב לפני המפץ הגדול. הכי גרוע, אנחנו כמו לפני המפץ. ובכל מקרה אומרים שבסוף נחזור לשם. מקסימום נחזור קודם. מה הסיפור? מה הלחץ? כבר היית שם, ואתה כבר יודע שתגיע לשם. נכון? זה כמו מוות. היית שם. לפני 40 שנה לא היית פה, ועוד 40 שנה לא תהיה פה. אז מה הלחץ? מה הסיפור? ואת יודעת שלא היית פה, אתה יודעת שאת גם הולכת לשם. אני רוצה, סליחה, לאיזשהו קטע. כשאני מתכוונת לציבור, אני מתכוונת לאחריות. אם בן אדם אחר, או הילדים שתלויים בי, אני צריכה לבלות את האחריות שלכם. תלויים בך מהצד שאת חושבת שהם תקשיבי. גם פה יש שני צדדים. צד אחד אומר, לא רק שהם תלויים בך, עוד מלא אנשים תלויים בך, תדאגי לכל מי שתלוי בך. מצד שני, לא רק שהם לא תלויים בך, אפילו את לא תלויה בך. זאת אומרת, לא רק שאת לא צריכה לדאוג להם, את לא צריכה לדאוג לאחרים, בוא נעזור, את לא צריכה לדאוג לאף אחד חוץ מלבני משפחתך. עכשיו נעשה עוד צד, בוא נעשה עוד פעם את זה. את צריכה לדאוג לעצמך, את צריכה לדאוג לבני משפחתך, את צריכה לדאוג לכל העולם, את צריכה לדאוג לכל בעלי החיים, לכל הצמחים ולכל הדומם ולכל הקוסמוס ולכולם. מה ההיפוך שלו? את לא צריכה לדאוג לדומם. תדאגי רק לדברים חיים, רק לצומח, לצמחייה, ואת צריכה לדאוג למים, וזה תדאגי. פחות. תדאגי רק לבעלי חיים. פחות. כאילו, תדאגי רק לבעלי חיים. פחות. תדאגי רק לבני אדם. פחות. תדאגי רק לבני אדם השכונה שלך. ליהודים. פחות, רק ליהודים. פחות, רק לבני משפחתך, אוקיי? פחות, אפילו לעצמך אל תדאגי. עכשיו, מה זאת אומרת? כי מהיבט מסוים, לא רק שאת לא צריכה לדאוג להם, את גם לא יכולה לדאוג להם, כי את גם לא שולטת בשום דבר. את אפילו לא יכולה, את אפילו לא מסוגלת לקחת אחריות שתוכלים היום, שתוכלים אחר הבוקר. אין לך, בפרספקטיבה מסוימת, אין לך בחירה על כלום. יש חוטים שקופים שאת לא רואה אותם, שאם החליטו מחר שלא תוכלי, את לא תוכלי, ולא משנה מה תעשי. כי אם ייכנס לך ג'וק לראש, את לא רוצה לאכול, את רוצה למות ברעב, את לא תוכלי ותמותי ברעב, ואין לך מה לעשות בנידון. יש לך בראש משהו שמפעיל אותך, קוראים לו רצון, אומר לך תאכלי את אוכלת, לא תאכלת, זה אוכלת, זה הכל. זאת אומרת שאפילו לעצמך את לא יכולה לשלוט. אפילו אחריות על עצמך, אפילו לשמור על עצמך את לא מסוגלת, אז אתה חושבת שצריכה לשמור על אחרים? יש את שני הצדדים, מצד שני, לא, אני יכולה לשמור על עצמי, ואני אפילו חושבת שיכולה לשמור על אחרים, אני אפילו אכפת לי מאחרים. יש את שני הצדדים. בכל מקרה, השאלה היא, זה איך להתייחס לחיים כמשחק. למרות שהחיים זה גם סוג של קטסטרופה. כי אם אתה מתייחס אליהם כמשחק, אז זאת אומרת, אתה כבר מתמכר למשחק, ואז אתה סובל ממנו. אם אתה תתייחס לחיים ברצינות, אז תיקח כל דבר ברצינות, תמיד תהיה כזה באיזון, ואז שום דבר לא יכול לפגוע בך. כי אם אתה מתייחס לחיים כמשחק, אתה אומר, טוב, מה אכפת לי, יאללה, בוא נעגל פינות, ואז אתה חוטף מכה. ואם לא תתייחס לחיים כמשחק בכלל, לא, ואם תתייחס לחיים בכלל לא ברצינות, גם אז אתה לא יכול להיפגע. אם תתייחס לחיים רק ברצינות, אני לא מוכן לסבול לשום פנים באופן. כאילו, תיקח את עצמך ברצינות, אוקיי, אז תמיד יהיה לך טוב. אם אתה באמת לא תהיה מוכן לסבול בכלל, לא תסבול. ואם תגיד, לא אכפת לי מעצמי בכלל, גם אז לא תסבול. איפה מתחיל המשחק? כשאתה אומר, גם אכפת לי מעצמי וגם לא אכפת לי מעצמי. עכשיו, בכל מקרה, השאלה נשאלת, זה איך לקחת את החיים כמשחק. איך אפשר להשתעשע פה באינטראקציה? לחוות את זה כסוג של הרפתקה. כסוג של הרפתקה, אתה עומד, יש אינסוף אופציות, והמציאות דוחפת אותך ימינה, שמאלה, שמאלה, ימינה, כאילו, נגיד אתה עומד לפני התהום, או דורים לך, עומדים לדחוף אותך, אתה אומר, יאללה, מקסימום, אני אענה מהאוויר בדרך. מקסימום נכאב לי, אני אענה, תביני, כי זה, אם את מתייחסת לחיים כמשחק, אז גם שכואב לך גוף, אתה אומר, איזה כיף, עכשיו יש לי סוג שעשוע אחר. למה לא? זו תחושה. זו תחושה. למה לא? מה איתה? מי יחווה אותה? מה את רוצה? יש לי שאלה, נגיד שיש כאבים. זה קיים הכאבים האלה? מישהו צריך להרגיש את זה, נכון?
מה, רק, מה, אף אחד לא מרגיש כאבים? אז מה נעשה? מתנדב. אז כל אחד מרגיש כאבים, פעם אחרת. עכשיו, בוא נספר לך משהו מעניין. הבן אדם, בעיקרון, חי אין סוף זמן. מי חי אין סוף זמן? אני חי רגע. עוד רגע זה אחד אחר, עוד רגע זה אחד אחר, עוד רגע זה אחד אחר. עכשיו, בצד שני, בפרספקטיבה נוספת, אני חי 70 שנה, 80 שנה, וסיימנו. אבל במהות הפנימית ביותר, אני חי לנצח. נכון? כאילו, בגוף הזה אני 70, בצד אחד אפשר להגיד שכל רגע זה גוף אחר. בצד שני אפשר להגיד שהגוף הזה הוא 70 שנה. בצד, אבל בפרספקטיבה הפנימית יותר, אני חי לנצח. אז התודעה עצמה חי לנצח. עכשיו... ומצד הוא זה, מי אתה לא קיים בכלל? עכשיו, יש נגיד עכשיו, סירנה, מה זה אומר? סירנה, שכנה, מישהו סובל. כן, מישהו סובל, כאילו מלחיצים אותך, זוז, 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 שלא, כאילו עכשיו נהיה עוד יותר פחד, רק שלא יסבול, אז אתה עכשיו נכנס לך, עכשיו אתה נכנס עוד יותר לחצי. זה עוד אחד סובל. כן. עכשיו תסתכלו. התודעה קיימת אין סוף זמן. ויש אין סוף אופציות מה את יכולה להרגיש. כמה אופציות יש מה את יכולה להרגיש? אין סוף. מה זה בעצם אומר? שלאורך אין סוף זמן, את בכל מקרה חובה את הכל. זאת אומרת, זה לא שאת מתנדלת. זאת אומרת, למה שאני אתנדל לשיחה? שהוא יתנדל, אבל זה לא משנה. כי עכשיו את כואב לך והיא לא, ובעוד מיליון, 100 מיליון, 100 טריליון, ותוספי, יהיה הפוך. כאילו, התודעה בכל מקרה חובה את כל האופציות. כמה אין סוף זמן, בכל מקרה את חובה את הכל. עכשיו, מהצד שאתה יודע שאתה חובה את הכל, מהצד הזה, אז בכל מקרה זה כבר לא משנה אחרי שום דבר. כתוב, מה זה משנה? בכל מקרה אני צריך לעבור את הרצף שלי, בכל מקרה אני צריך את כל האופציות לאיזה. עכשיו, נגיד שכואב לך, אתה אומר, איזה טוב, התפטרתי מכיהיה לך. אתה אומר, הנה, כן, אחד פה, אוקיי, זה סימן ביבי. אוקיי, עברתי לבא אחריו. אבל הכאב יכול לחזור בצורה אחרת, כי אותו כאב יש לו בנס, אין סוף צורות. עכשיו, מה אני מנסה לומר? אל תספור על סוף. אין, זה הרבה יותר מזה. מה שאני עכשיו, בואו נעשה, בואו נחזור פעם השאלה הבסיסית. איך אפשר להתייחס לחיים כמשחק? עכשיו, הרעיון הוא, בואו ננסה להבין מה זה משחק. מה המהות? של משחק. מה גורם לבן אדם מתייחס לדבר כמשחק? מה גורם בענה או משחק? לא, בוא נניח שמשחק עושה הנאה. טוב, מה גורם? לא, אוקיי, בסדר. נניח שמשחק עושה הנאה. עכשיו השאלה היא איך אני יכול ליהנות מהחיים, מתייחס אליהם כמשחק. איך אני יכול להתייחס לזה כמשחק? בוא נבין מה זה משחק. מה הופך דבר ממשחק ומה... עכשיו, זה מה שאמרתי, מה גורם בענה או משחק? לא, לא מה גורם לך ליהנות ממשחק. מה גורם לדבר להראות ביניך כמשחק? מה קורה לי ליהנות במשחק? לא יודע, אני נהנה במשחק. למה? לא יודע. אבל למה אני חושב שדבר כלשהו זה משחק? עכשיו, אז מה ההבדל במשחק? מה ההיפוך של משחק? יש לו שני היפוכים, יש לו שני היפוכים. מה שני ההפכים של משחק? אחד, זה רציני, שתיים, זה בכלל לא רציני. נכון? יש למשחק שני הפכים. אחד, זה לא משחק, זה רציני, שתיים, זה לא משחק, זה סתם, זה לא משנה. כאילו זה בכלל חסר משמעות, זה הרבה משמעות. זאת אומרת שמה גורם לבן אדם לא לחוות את החיים כמשחק? שני דברים, שתי נקודות מבט. אחד שהוא מתייחס לחיים יותר מדי ברצינות, שתיים שהוא מתייחס לחיים פחות מדי ברצינות. או שהוא אומר, זה לא מעניין אותי בכלל, לא מצליח להתעניין פה בשום דבר, או שהוא אומר, תקשיב, אני לחוץ, שלא יקרה גם בדרך, אני לא מצליח ליהנות. זאת אומרת, התנודה היא זאת שיגור אותך בעצם, התנודה עצמה, כאילו, השינויים. עובדתית, בן אדם משחק נהנה. למה? ככה. יכול להיות שבסוף ימאס לו. עובדתית שהוא משחק הוא נהנה. עכשיו, מה שני ההיפוכים של חוויית המשחק? ההיפך של המשחק זה נגיד שירמון, בסדר? נגיד עכשיו. ומה שתי נקודות, מה שתי הפרספקטיבות שמוציאות אותך מחוויה של משחק? פרספקטיבה אחת אומרת, הכל זה רציני, זה לא משחק. אוי ואבוי אם תמות, אוי ואבוי אם תהיה חולה, אוי, זה לא משחק, חס וחלילה, זה... אוי ואבוי איך אני יכול ליהנות מהחיים, זה אוי ואבוי. מה ההיפוך שלו אומר? אז זה כבר לא משחק, כאילו לך. זה לא משחק, נכון? אל תיגע באש, זה לא משחק. אוקיי, זה לא משחק, זה לא. מצד שני, אבל יכולים להגיד לך, תקשיב, גם זה שאמרתי לך שלא משחק, זה עצמו משחק. אבל מכניסים לך לראות שזה לא משחק, אתה כבר מפחד, אתה כבר בפחד מוות, כי מגיל קטן אמרו לך, תקשיב, זה לא משחק, שלא תמות. אז אתה לחוץ, שלא ימות, שלא ימות, ואתה יודע שאתה הולך למות, אז ברור שזה מלחיץ. עכשיו,
מה ההיפוך שלו? יש אנשים שהם לא נהנים מהחיים, לא בגלל שהם לוקחים את החיים יותר מדי ברצינות, בגלל שהם לוקחים את החיים פחות מדי ברצינות. שזה, מה זה משנה, מה זה משנה, מה זה משנה, מה זה משנה, כן, הם אין להם למות, הם אין להם למות, בכל מקרה למות זה, מה זה משנה, מה זה נותן, מה זה זה, מה זה זה, מה זה זה. אז זה כבר לא מעניין, אז החיים לא מעניינים, כי מה זה נותן, מה זה משנה, מה זה זה, מה זה, זה לא נותן, זה כאילו שני קצוות, שניהם מוציאים אותך מחוות המשחק. זאת אומרת, זאת אומרת, שברגע שבן אדם מזדהה עם מחשבה שאומרת לו שדבר מסוים הוא יותר מדי, יותר מדי משמעותי, אז הוא כבר לא יכול ליהנות מהמשחק. אם לדוגמה נגיד בן אדם, יש משחק, שתי קבוצות כדורסל, ואתה חושב, ומכוונים לך אקדח לראש, אומרים לך תקשיב, אם אלה מנצחים, יורים בך. אם הקבוצה הזאת מפסידה, יורים בך. אתה נהנה מהמשחק? והיא יורים לך, אתה לא יכול למשחק, כי יותר מדי משמעותי עבורך. הוא כל כך משמעותי עבורך, שאתה כבר לא יכול ליהנות ממנו. שימו לב אבל שהעוגן זה החיים. כי אם היית מתייחס לחיים כמשחק, עכשיו אולי היית נהנה עוד יותר במשחק. וואלה, עכשיו אני נהניתי במשחק הדורסל הזה כמו שמעולם לא נהניתי, כי עכשיו זה על החיים שלי. כי החיים שלך הם משחק. אומרים, לא, החיים זה לא משחק. אוקיי, אז עכשיו, כל מה שמשפיע על החיים שלך, אתה כבר לא יכול ליהנות ממנו. כי אם אתה אומר, חיים זה לא משחק, אז כל מה שמשפיע, שמה ההיפוך? נגיד, שבאותו משחק היו אומרים לבן אדם, לא משנה מי מנצח, בכל מקרה הורגים אותך. אז גם כן זה לא היה מעניין אותו יותר. כי מה הוא אומר, מה אכפת לי מי נצח? בכל מקרה אני מת, אוקיי? מתי זה מעניין אותו? כשהוא גם רוצה, וגם, כשזה גם משמעותי, וגם לא הכי הרבה משמעותי. זה מתערבב, זה נהיה כזה... אמרת על זה משמעות. אה? עכשיו, השאלה נשאלת היא, איך מתמרנים עם המשמעויות? תסתכלו עוד פעם, אם אין לזה משמעות בכלל, זה לא מעניין. זה כמו שמכריחים אותך לספור נמלים. אבל לא רוצה לספור נמלים, זה לא מעניין אותי. כאילו מי שחושב שלדברים מסוימים אין משמעות, אז הוא עוד סובל מהחיים, כי הוא מוכרח לחיות את החיים. הוא מוכרח לחיות את כי הוא חי אותם. אתה כל בוקר קם לעבוד ואתה חושב שאין לזה משמעות, אז אתה אומלל. אבל אלה עם משמעות אובדניות מחסים. לא, אני קודם כל הדיברת על נטות אובדניות. אמרתי, בן אדם שלא נהנה מהחיים ועדיין חי אותם. בסוף אתה מגיע לקצה, נכון? נכון, נכון? כי הוא חושב... כי גם זה מדכא וגם... אבל בן אדם שמתאבד זה כי הוא חושב שלחיים יש משמעות. כי אם אין שום משמעות, מה אכפת לך? אז תמות בעוד 10 שנים, מה אתה לחוץ? מה הלחץ? מה אתה אומר למות היום? אז לא תמות עוד 10 שנים. לא, אני לא רוצה לסבול. אז אתה חושב שיש פה משמעות, נכון? מי שחושב שאין משמעות, לא משנה. אתה חי, אתה חי. זהו, למה אתה להתאמץ? למה אתה צריך... למה אתה כאילו... אני מסביר עוד פעם. בן אדם שמתאבד, למה מתאבד? כי הוא חושב שהחיים דבר...